צהריים טובים, ברוכים הבאים לזמן כנסת. ממש ברגעים אלה, דונלד טראמפ עזב את הבית הלבן. בפעם האחרונה, ג'ו ביידן עושה דרכו לשם, ובשש, שעון ישראל, נשיא חדש לארצות הברית. כמובן שאנחנו נתעסק גם בדברים האלה. 62 ימים עד לבחירות אצלנו, לכנסת ישראל. האם גם בישראל התחלף השלטון? האם בסופו של דבר אנחנו נראה עוד ממשלה בראשות נתניהו, או שמה? נראה בחירות חמישיות, אנחנו נדבר כמובן גם על הדברים האלה. בהמשך יהיה איתנו השר אלי כהן, שר לענייני מודיעין, ועוד דברים מעניינים. אבל קודם אני רוצה להגיד שלום וצהריים טובים, ארי גלהר. שלום, צהריים טובים, הלל. אתה ככה עצוב היום? טראמפ עוזב את הבית הלבן? כן, כן, לא כיף, כן, לגמרי, יום פחות מבאס, מבאס על ספק. שכר זלמנוביץ', כתב פוליטי, קול ברמה, צהריים טובים. צהריים טובים. מה איתך? איך היום הזה עובר עליך? ראי איתך צוחק. לא, אני אגיד לך למה אני צוחק. אני צוחק מהסיטואציה, כי בעצם טראמפ, הוא עשה דברים הרבה טובים, דברים טובים לעם ישראל ולמדינת ישראל, אבל בסופו של דבר בארצות הברית זה יום עצוב שם. טראמפ לא מעביר את השלטון בצורה נקייה, הוא ברח מהבית הלבן לפני הטקס של ההשבעה, וזה סיטואציה מאוד מעניינת. כן, לא הפסיד בכבוד, אני, עם הטענה הזאת אני כן יכול להסכים, אבל בואו באמת נתחיל מהפוליטיקה שככה קורית אצלנו. אני רוצה דווקא להתחיל עם לפיד, שאמר שהוא לאו דווקא יפסול ישיבה ביחד עם חולדאי, אולי אפילו איזשהו איחוד, חיבורים. רוצה להתחיל איתך, מה אתה שומע כרגע מהצד השמאלי של המפה? האם כל הרסיסי מפלגות הללו בסופו של דבר יגיעו לאיזשהו רשימה פוליטית אחת או כמה? תראה, קודם כל נדבר על לפיד. מבחינת לפיד, לפיד פחות זורם על חיבורים שכוללים מפלגות שלמות. הוא רוצה בודדים. הוא רוצה חברי כנסת שמוכנים לפרוש, או מועמדים שרוצים לפרוש ולהגיע, מה שנקרא, לא חבילה שלמה, אלא אחד-אחד. מבחינת חולדאי, חולדאי מבין את המצב שלו. הוא מקבל 4 מנדטים, 5 מנדטים, בסקרים הטובים רק 6 מנדטים. זה לא מה שהוא חשב שהוא יהיה, ולכן הוא חייב להגיע לאיחוד. אולי הוא הולך לאיחוד עם בוגי אלון, אולי תצליח להכניס גם את פרופסור ירון זליכה, אבל בסופו של דבר עם לפיד, יהיה לו מאוד קשה להוציא איחוד. עם כחול לבן, אני כבר לא מדבר, גנץ הציע את עצמו למכירה, ואף אחד לא רצה לקנות אותו, הוא נשאר עם הכסף לבד, 5 מנדטים, מתייצב בסקרים על 5 מנדטים, עובר את אחוז החסימה, אבל אתה יודע, עם 5 מנדטים מלבד, אין לך שום השפעה, ובעיקר אף אחד לא יכול להבטיח לך שאכן ביום רע לא תמצא את עצמך מתחת לאחוז החסימה, אבל אין הרבה קופצים על המציע, אז הוא ייאלץ להתמודד לבד. כן, אז באמת אם עכשיו נעבור קצת לצד הימני, ציונות דתית, חגית משה אתמול מנצחת, ניצחון מפתיע, יש לציין. כן. עד כמה באמת הוא משפיע? יש כאלה שהקצינו והגדילו, שיכול מאוד להיות שהניצחון אתמול השפיע על זהות ראש הממשלה הבא. תראה, בסופו של דבר ברור שזה השפיע. לא יודע אם השפיע, אתה יודע, ממש באופן דרמטי, אבל העובדה שחגית משה הולכת לאיחוד עם בצלאל סמוטריץ', שבצלאל סמוטריץ' ייכנס לממשלה הבאה של בנימין נתניהו, השפיע על כך, כן, הניצחון שלה בעצם משפיע על האיחוד הזה, וזה משפיע בעצם על הממשלה הבאה של נתניהו. נתניהו לקח את האימור בזה שהוא דחף את בצלאל סמוטריץ' מאחורי הקלעים להיפרד מנפתלי בנט, ונפתלי בנט ירוץ ככל הנראה לבד. סמוטריץ' צריך כוח כדי לעבור את אחוז החסימה ולהביא 5-6 מנדטים שיאפשרו לנתניהו את ממשלת ה-61, ואתמול הוא קיבל כוח משמעותי נוסף. כן, בסדר. ארי, אני רוצה דווקא עכשיו לעבור אליך. אנחנו רואים פה ציוץ של בוגי יעלון. מי צריך בחירות בכלל? צריך דמוקרטיה, הכי טוב, כאוס מתמשך, דיקטטורה בהמשך. טוב, זה בוגי יעלון, תראה, בוגי יעלון, אנחנו, הוא קצת הסימבול הפחות נוצץ של מחנה השמאל, או השקופית של לאן הגיע כל עוצמת הזעם הזאת של רק לא נתניהו. אבל אני חושב שבמחנה השמאל, מה שאנחנו רואים כרגע זה בעצם איזשהו מאבק על ההובלה של המחנה הזה. אין אף מפלגה שכרגע מצליחה לצבור איזושהי תאוצה ביחס לחברותיה. אנחנו לא רואים מישהו שמתרומם למספרים שראינו את כחול לבן מצליחה לייצר. ולכן אנחנו, זה כרגע קרב הגישושים שאנחנו נראה כנראה עד לרגע האחרון. לגבי חגית משה בירושלים, תשמע, אני חושב שזה משהו, זאת בשורה, אתה יודע, אנחנו מדברים על נכס נדלן שכרגע הערך שלו בירידה, אבל בחירתה של חגית משה לרשות הבית היהודי זה איזושהי באמת, אם תרצה ישראל השנייה של המפדל מצליחה להגיע לפסגת הפירמידה, חגית משה היא מה שנקרא אשת ציבור, עסקנית, כל אחד תלוי והז'רגון שהוא אוהב, אבל מישהי שעשתה את הדרך מלמטה, היא הצליחה להיכנס לעיריית ירושלים, לאחר מכן מה שנקרא שם סגנות ראש העיר, הרבה שנים.
כן, מול ניר אורבך, מול המנגנון, מול מה שהכרנו, אתה יודע, כהבית היהודי החדשה, תוצאות בהחלט מפתיעות ומעניינות, ועוד מילה מה שנקרא, אפרופו מה שהיא סחר, ואתה דיברתם על נתניהו, אז תראה, אני לא יודע אם נתניהו זה שדחף את סמוטריץ' או מי דחף את סמוטריץ', השורה התחתונה היא שהמצב הזה שנוצר, שכנראה שנפתלי בנט יצר, בהכרח בונה הנהגה, את הנהגת הציונות הדתית החדשה כבר בסיבוב הזה, וסמוטריץ' הוא הדוגמה המצוינת לכך. כן, יששכר, מה בסופו של דבר כרגע האופציות של בנט? להבנתי הוא לא ממש מוותר על הציונות הדתית. יכול להיות שהוא ישרן מקום לניר אורבך ברשימה? תראה, ארי נגע בנקודה ממש ממש נכונה, שבסופו של דבר הציונות הדתית, אתה יודע, היא עברה שנה מאוד מטלטלת, שנתיים כבר, מאז שבנט ושקד עזבו את הרשימה, ובסופו של דבר הם מצליחים לבנות מחדש אלטרנטיבה, אולי אפילו כבר בסיבוב הזה, לא יודע כמה זמן ייקח עד שבנט כבר לא יהיה המעניק של הציונות הדתית. בסופו של דבר הוא פונה לקהלים יותר ליברליים, יותר חילוניים, הוא רוצה יותר מה שנקרא לאומיות, והם רוצים יותר דתיות. סמוטריץ' מדבר על זה בהרחבה בפוסטים שלו ובסרטוני בחירות שלו, זה הקמפיין שלו. ולכן אתה רואה את ההנהגה החדשה של הציונות הדתית מול בנט. כן. אם בנט ינסה לפנות את הציונות הדתית, ברור שהוא ינסה, בסופו של דבר יש לו שם אלפי קולות. כן. אבל עכשיו, זה לא קשה. רק עוד שאלה אחת, אביר קארה, שנחשב מנהיג השולמנים, לבן אדם הזה יש כוח אלקטורלי, אני באמת שואל, מבלי לזלזל בכלל, עזוב שגם בהמשך יהיה כאן אדם אחר שטוען שהוא מנהיג השולמנים, ועוד כל מיני אנשים שאנחנו שומעים שהם מנהיגי השולמנים, מסתבר שיש שם הנהגה מאוד מאוד רחבה. אביר קארה, עם העוד שניים שכנראה הוא הצליח להכניס בהסכם, אם נפתלי בנט לעשירייה הראשונה של ימינה, במידה וכולם ייכנסו, יש להם איזושהי השפעה, הם יביאו לו באמת, אתה חושב, כוח פוליטי? זה הבל כי מביא כוח פוליטי לגדעון סער? לא. זה המשמעות של הדבר. כן, יגיעו קולות של עצמאים. יהיו עצמאים שיצביעו עכשיו לבנט בגלל החיבור של אביר קארה, אבל העניין, לפעמים הוא לא הכוח אלקטורלי המשמעותי. זה לא שבסקרים שהגיעו בסוף שבוע, פתאום תראה את בנט פורץ עם 20 מנדטים. לא, אין כל כך הרבה עצמאים שיצביעו בגלל זה. אבל המשמעות, זאת אומרת, הוא נותן כוח לקמפיין הכלכלי שלו, הוא נותן משמעות מעשית לקמפיין שלו, אומר, הנה, אני לוקח את עצמאים אליי. תראה, אני סחר צודק בכל מילה, רק השפת אמת, אחד מהדמורי גור, מה שנקרא, מייסד החסידות בארץ אחר הקמת השואה, אמר בזמנו, הוא אמר על הציבור הדתי-לאומי, שאו שחלקו ילך או לחילוניות או לחרדיות. אני לא יודע מה שנקרא אם זה נכון או לא, אבל מה שבטוח, אנחנו כרגע רואים את איך הוא כנראה ילך החרדלים לבצלאל סמוטריץ' והלייטים לנפתלי בנט במפלגה הכלכלית. כן, תשע, עדיין יש לו יכולת להביא דתיים לייט? אני חושב שדתיים לייט, שמה שנקרא לייט אנשים בהגדרה... אנשים שחשוב להם הדת, כן? לא, שחשוב, אז אלה... דתיים מצביעים גם לליכוד ולשאר המפלגות, אז... ומפלגות שמאל, אבל אני מדבר בקטע האמוני. נפתלי בנט באמת היום יכול... שהוא, אני חושב, מי עוד נשאר לו שם חובשי כיפות ודתיים? מתן כהנה. הוא יכול להגיד, כן, השניים הללו באמת יכולים לסחוף מישהו מתוך אמונה יהודית? אז התשובה היא לא, אבל תיקר כך, מה שנקרא, אם אתה לוקח את הציונות הדתית ומסתכל על הרצף שהיא מכילה בתוכה, אז אם אנחנו ניקח את מה שנקרא את הסימבולים, כמו גבעת שמואל או כל מיני מקומות של לייטים, אין ספק שבהיווצרות שנוצרת עכשיו בין סמוטריץ' לבנט, אנשים כאלה מסוגלים בקלות למצוא את עצמם מזוהים עם הלייטיות של בנט. יששכר, אז עכשיו למעשה הליכוד מסרבים לכנס את המליאה בכדי להעלות כנסות, על הפרת הנחיות, כחול לבן, בעצם מונעים את כינוס ועדת חוקה, שוב פעם המשחק הזה, שוב פעם הקרע הזה, איך באמת אנחנו רואים את ניהול המדינה בחודשיים שנותרו עד הבחירות? זה עוד יחמיר? תראה, נתניהו לקח אימור משמעותי מאוד כשהוא התחיל את הקמפיין שלו על קמפיין החיסונים. זה יכול לעבוד לו, ואם זה יעבוד לו, הוא ינצח בפער, מה שנקרא. אבל אם זה לא יעבוד לו, ונתוני התחלואה ימשיכו ככה ונגיע לבחירות כשעדיין יהיו פה אלפי חולים כל יום, הוא יקשל בבחירות, הוא לא יצליח לנצח את הבחירות האלו. אבל עכשיו, לדוגמה, את הנושא של האכיפה, אני מאמין שנתניהו ינסה לעשות הכל כדי לקבל את הסכמת החרדים, אפילו הסכמה שבשתיקה, יכול להיות, כדי להעלות את זה כבר בימים הקרובים. זה כבר אושר בממשלה, זה נתקע בכנסת, פעם קודמת בגלל כחול לבן, רצו להביא משהו בתמורה, איזה מינוי בממשלה, ואחר כך עד שזה עלה וזה אושר וכולי.
הפעם הם חושבים שהם יצליחו להעביר את זה. תראה, כחול לבן, הכוח האלקטורלי שלהם היום לא משמעותי. המפלגה של 5 מנדטים, אבל זה ניצחון. זה ניצחון בשבילם. אם החוק הזה יעבור, זה ניצחון של כחול לבן. כן. בסופו של דבר, אני רוצה, אני עכשיו להגיד פה איזשהו משהו. בימים האחרונים עשיתי איזושהי שיחה עם בכיר מאוד לשעבר בכחול לבן, שאמר לי, ההליכה לבחירות באשמתנו, בגלל תקלה שלנו, שני הצדדים לא רצו ללכת לבחירות, כבר הצלחנו להביא מנתניהו את ההסכמה על ויתור כל הערכים ככה שהוא רצה להעביר, כל הדברים שהוא עמד על הרגליים האחרות, כבר הצלחנו כמעט על הכל לגשר, הוא כבר נתן אור ירוק, ובסופו של דבר באותו ערב, בגלל עניינים טכניים, לא חשבנו שהדבר הזה ייפול, אפילו אמרנו גפני לא מרגיש טוב שילך הביתה, בגלל שאנחנו לא הצלחנו להביא את הכמה אצבעות הללו, נפלה הממשלה, לא רצינו בזה. זה אפילו סוג של הפתיע אותנו. והנה אנחנו באמת רואים את הטעות הזאת היום מתורגמת במצב שהם סביב אחוז החסימה. כן. תראה, כחול לבן הלכה לאורך, בערך מיום השבעת הממשלה הזו, היא הלכה כל הזמן על, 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 על הקצה של, של הצוק. והיא לקחה, היא כל פעם הכניסה את עצמה ליותר ויותר סיכונים. בסופו של דבר, בתוצאה הזאת שראינו מיום השבעת הממשלה עד לנפילתה, מי שקבע את סדר היום, את הטרנד, מי שהוביל שם אלה היו המפגינים מבלפור. וככה זה, ככה זה נראה, מה שנקרא, תוצאות ידועות מראש גם במקרים כאלה. כן, ללא ספק, יששכר, מה אתה חושב על כל העניין הזה? אני חושב, אני רק... הייתה כאן פרסה של איזור הכנסת? כן, אני רק אחזק את הדברים שארי אמר והוא צודק. בעצם הם הלכו, מה שנקרא, על הצוק, ובסופו של דבר, בני גנץ התנהל לא נכון, והוא כבר, הוא אמר כל הזמן צוחקים עליי שבסוף אני מתקפל, אז עכשיו אני אראה, אני אפיל שרירים ואני אראה לכולם כמה אני חזק. ואז הוא התעורר בוקר אחד, והוא מגלה, הנה, הלכנו לבחירות, הפעלתי שרירים, אבל עכשיו מה אני עושה? את זה הוא לא חשב, הוא היה הולך, הוא היה מוותר על הדברים. אגב, עוד בצר, ככה בכל אופן אני שמעתי, שעוד בצר, היה, השיטה שלו אומרת, שהוא אמר כל הזמן לבני גנץ, תוותר על הכל. כשתגיע למשרד ראש הממשלה, תוכל ללכת אחורה ולתקן את הנזקים שעשית בדרך. ואת זה הוא לא עשה, והוא הפסיד את זה. כן. והוא לא יכל להוכיח את זה. דבר פוליטי נוסף שאני רוצה ככה איתכם. אנחנו רואים את מפלגות המרכז-שמאל, אומרות כבר ברז גלי, נתמך במשותפת, חלקם אומרים גם אפילו ננסה לעשות את המסע ומתן קואליציוני, ואפילו, אתם יודעים, מפלגות ימין ככה מהססות, חוץ מגדעון סער, לא שמעתי איזשהו מפלגה ככה שאומרת, איקס גדול, תומכי, טרור, לא יקום ולא יהיה. יכול להיות שנתניהו, בקירוב שהוא מנסה לעשות עם החברה הערבית, הוא בעצם הכשיר שיתוף פעולה ערבי, לא עם, זאת אומרת, עם מועמד מוסלמי, עם הרשימה המשותפת שנמצאת בכנסת, אנשים שכמעט כולם שם תמכו באופן גלוי, בין אם במעשים, בין אם זה באמירות, בטרור. תראה, אני חושב שאני אסתכל, אני אגיד לך, זה בעיה מאוד מאוד גדולה. כי בסופו של דבר, האזרחים הערבים, ובצדק, יש אזרחים טובים, יש אזרחי ישראל ערבים טובים, שאין להם ייצוג בכנסת, הם רוצים להצביע למפלגה ערבית, אבל בגלל שאחוז החסימה הוא מאוד גבוה, הם לא יכולים להריץ רשימה, ולכן הם מצביעים לרשימה המשותפת. ועכשיו כשנתניהו מגיע והוא אומר, אני לא מתנגד לערבים, אני מתנגד לרשימה המשותפת, הרשימה המשותפת תומכת טרור. זה בערך אותו דבר כמו שליברמן אומר, אני לא שונא חרדים, אני שונא את העסקנים החרדים, את ראשי המפלגות החרדיות, יש לי בעיות עם ליצמן ודרי, אין לי בעיות עם החרדים עצמם. זה לא משנה, בסופו של דבר פוסלים אותם, צריכים למצוא לאותם פלח באוכלוסייה, לאותם 20% של המגזר הערבי, ייצוג בכנסת, הם לא מקבלים את זה היום. האם נתניהו פתח פתח? לא, ברור שלא. אחמד טיבי ואיימן עודה הם תומכי טרור מוצרים, גם כך מנסור הבא שזוכה לחיבוק מנתניהו לאחרונה. זה לא מוריד מזה, אבל כל הבעיות שיש במגזר הערבי, הפשיעה והלימוד, ובעיות בנייה שיש להם, זה דברים שצריכים להגיע לפתרון, אין ספק. כן, ארי. תראה, כמו שנחת בשאלה, אז כן, אני חושב, מה שנתניהו עושה בין היתר גם גורם, מה שנקרא, לשיח חדש בנושא הזה, אבל אני חושב שהתשתית, את התשתית לדבר הזה ראינו בעצם בבשורה שהביא מנסור עבאס לתוך הפוליטיקה הישראלית, כל העובדה שיושב ראש מפלגת רע"מ החליט לשחק אחרת, לשחק את המשחק באופן שונה ביחס למשותפת, פתח פה שיח חדש, העובדה שמנסור עבאס מדבר באופן נקי, מדבר באופן ענייני, אומר מה הוא רוצה, וגם מדבר באופן נורא פשוט וישר, בלי כל הסיסמאות ומה שהתרגלנו בתקשורת, של לדבר באופן מכובס ברמזים והנחות יסוד שרק הם מבינים, אז הבשורה הזאת היא מחלחלת, כן? והיא
תפעל לכל הכיוונים, כולל ההכשרת המשותפת ביחס למה שהכרנו קודם לכן, או שעד לפגישה הבאה של בלד עם איזה ארגוני מחבלים כזה. עד וחלק, בסופו של דבר אני מסכים עם מה שאתה אומר. כל מה שאנחנו צריכים בשביל לחזור טיפה לפרופורציות ולהבין שלפחות עכשיו הפוליטיקאים בחברה הערבית הם אנשים שאסור לציונים וימנים לשתף איתם פעולה, בסך הכל שחס וחלילה חס ושלום יהיו פה כמה אירועי טרור, ואז באמת הפרצוף האמיתי של אותם נבחרי ציבור שעכשיו נמצאים בכנסת ישראל, אני מדגיש, הם האנשים שבסופו של דבר תומכים ברצח של יהודים, בין אם הם גרים ביהודה ושומרון, בין אם גרים בירושלים, בתל אביב. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחרי הרעיון עם שר המודיעין, אלי כהן, אל תלכו לשום מקום. זמן כנסת, תודה רבה שחזרתם, וכעת אנחנו רוצים להגיד צהריים טובים לשר המודיעין, אלי כהן, שלום. שלום רב. אז בעצם מדינת ישראל אתמול, יותר נכון ממשלת ישראל, החליטה על הערכת הסגר. ישיבת ממשלה בה הוצגו לכם נתונים, נתוני תחלואה לא פשוטים. בוא ספר לנו מה היו באמת הרקע להחלטה הזאת. קודם כל אנחנו, אפשר לומר, במדינת ישראל רואים את האור בקצה המנהרה. אנחנו אמנם נמצאים כעת בתחלואה, אבל כפי שאנחנו ערכנו מלכתחילה, רק שבועיים לאחר התחלת הסגר מתחילים לראות את ההשפעה, ולהחתנו תהיה ירידה בתחלואה כבר בשבוע הבא. בד בבד, מבצע החיסוני נמשך בכל העוצמה. אתמול נשבר שיא של למעלה מ-200 אלף ישראלים שקיבלו את החיסונים. במהלך חודש פברואר, יותר מ-4 מיליון ישראלים יקבלו את המנה הראשונה וגם את המנה השנייה, ויש כאן בהחלט בשורה חשובה מאוד. בזמן שאנחנו כאן בישראל, בין היתר, מדברים על היוזמה שלי של הדרכון הירוק, שיש לה חשיבות בריאותית, אבל לא פחות מכך, חשיבות כלכלית, אנחנו רואים באירופה שיאים של תחלואה, שיאים של תמותה, וצריך להגיד בהחלט הלל מילה טובה לראש הממשלה בנושא של הבאת החיסונים מפייזר, לצוותים הרפואיים, ואני התחסנתי לראות את כמה הם פועלים ובאמת עובדים שעות על גבי שעות, על מנת לעמוד באותו מבצע, על מנת שנחזור כמה שיותר מהר לשגרה, כן. וכמובן לעם ישראל היקר, השר, שיוצא השר כהן, ומתחסן, חשוב לי לשאול אותך לגבי, כמה זה חשוב. חשוב לי לשאול אותך לגבי איכוני השב"כ, אני יודע שכחלק מהתפקיד שלך כשר המודיעין, זה משהו שמעסיק אותך הרבה, הרבה אזרחים דואגים מחדירה לפרטיות, אבל בסופו של דבר מדובר בעניין שמאוד מסייע להתמודדות עם התפשטות הנגיף. אז קודם כל בוא נציין, בנושא של הפרטיות, באים ובודקים אך ורק מי שנבדק לגבי פגישות ומגיעים עם אנשים. לא שום דבר מעבר לזה. גם הדברים שנבדקו על ידי מבקר המדינה, רואים שיש כאן הקפדה הכי משמעותית על הפרטיות. אבל מה הדבר החשוב? הדבר החשוב שנכון להיום, השימוש בכלי הזה של השבק הציל חיים של יותר מלמעלה מ-500 ישראלים. ואם אני יודע שעכשיו יש עוד 500 ודאי, משפחות... זה נתון ודאי, אדוני השר? זה נתון ודאי של כ-500 ישראלים שהחיים שלהם ניצלו בזכות הכלי של השבק. היה לנו עוד לפחות 800 חולים קשים, ואם אני יודע שבזכות הכלי הזה יש עוד כמה מאות משפחות בישראל שהיקירים שלהם נמצאים איתם, אז באנו על שכרינו. והנה אני אומר לך כאן, ברגע שהתחלואה תרד מתחת ל-1,000 נדבקים ביום, אני לא אאשר את השימוש בכלי הזה, אלא רק עבור אלו שלא משתפים פעולה. אדוני השר, ועד שנגיע ל-1,000 נדבקים ביום, אנחנו גם לא נחזור ונשחרר חזרה את המשק? זה איזושהי החלטה שדיברתם עליה אתמול? מתי יוצאים מסגר? לא, אנחנו מתכוונים לשחרר את המשק כתוצאה של מבצע החיסונים. קודם כל צריך לציין, הקורונה היא תישאר לא רק בחודשיים הקרובים, אלא אפילו בשנה או בשנים הקרובות. אבל ברגע שנכון להיום, יותר מ-80% מהאוכלוסייה, מעל גיל 60, התחסנה, המשמעות היא שהעומס על מערכת הבריאות יורד בצורה דרמטית. ולכן הקורונה תישאר כמחלה כרונית כזאת או אחרת. אבל ברגע שיש את מבצע החיסונים, המשמעות היא שאנחנו נוכל לפתוח את המשק. מדינת ישראל תהיה המדינה המערבית הראשונה שמנצחת את משבר נגיף הקורונה. עסקים שלא חלמנו ייפתחו, כמו בתי קפה, קונוע, אירועי תרבות,
ספורט, זה כבר יקרה במרץ ואפילו בפברואר, ואתה יודע, אלל, חג פסח השנה יהיה כשמו כן הוא. בעזרת השם. הוא יהיה באמת חג החירות. אני רוצה להספיק איתך גם נושאים פוליטיים. בסופו של דבר, יושבי ראש מפלגות מהאופוזיציה, ואנשים די בכירים מעבירים עליכם התנהלות די חריפה, אם זה לפיד, בוגי, שר, שטוענים שבסופו של דבר, כאשר יש קרוב ל-4,200 נפטרים, זה כישלון, איך שלא נסתכל על זה? מה יש לך להשיב להם? אז קודם כל, כל פרמטר שאתה בודק את מדינת ישראל, וגם הנפטרים, וכל אדם זה עולם ומלואו, שיעור הנפטרים בישראל ביחס לעולם המערבי הוא בין המקומות הטובים. הפגיעה הכלכלית בישראל היא בין הנמוכות בעולם המערבי. מבצע חיסונים שהוא חסר תקדים, ואתה הזכרת את אותם שמות, בוא נזכור מה הם אמרו. הלפיד אמר שבינואר יהיו 5 חיסונים. אגב, לא היו 5 חיסונים, היו 5 מיליון מנות חיסונים. אז הוא שכח להגיד את המילה מיליון. אפילו לא האמין שזה אפשרי. אז איך היית מפקיד את ניהול המדינה בידיו? אמר גדעון סער, המודל הסלובקי, שכאמור קרס ולא רלוונטי. הרכש של בוגי יעלון, פרופסור לוין, אמר שבלתי אפשרי לנהל את אותו מבצע עם החיסונים, לוגיסטית, שדורשים קירור וכן הלאה. כלומר, שים לב, כל אלה שלמעשה מדברים לא האמינו בכלל שזה אפשרי, לא האמינו שזה הפתרון. לא, ואם הם לא מאמינים, איך הם היו מצליחים להביא את אותה תוצאה? כן. ואתה יודע מה? שאני רואה כמעט כל יום במהלך השבועות האחרונים שקמה מפלגה חדשה, לא שמעת אף אחד שיכול לבוא ולעשות יותר טוב מהליכוד ומנתניהו מול ארצות הברית, מול הממשל החדש, מול הסכמי הגרעין, מול הסכמי השלום, מול מבצע החיסונים. כן. אז יש כאלה שמדברים ואנחנו עושים, לסיום, ועל מנת להיות שקט, כן. צריך... לסיום, השר אלי כהן, כן. הייתי רוצה להתייחס כמובן למה שקורה ממש ברגעים אלה. דונלד טראמפ מסיים את תפקידו, ג'ו ביידן מחליפו. האם יש חשש שכל סוגיית הגרעין האיראני תחזור לעבוד כחרב על הצוואר של העם היושב בציון? אז קודם כל, זה ההזדמנות, וגם פרסמתי אצלי בפייסבוק, לומר מילה טובה לנשיא טראמפ, לומר לו תודה ענקית. הנשיא טראמפ היה הידיד הגדול ביותר שהיה למדינת ישראל בבית הלבן מאז הקמתה. עם הישגים חסרי תקדים, לא לליכוד, לראש הממשלה. אם אתה מסתכל על הסכמי השלום, השגרירות בירושלים, הריבונות ברמת הגולן, והזכרת גם את איראן. ללא ספק, האסרטיביות שלו מול איראן, ביטול הסכם הגרעין, הסנקציות, ואני רוצה להסביר בעניין הסנקציות. הסנקציות למעשה מטילות גזירות כלכליות על איראן, וברגע שלאיראן יש פחות כסף, המשמעות היא שלארגוני הטרור יש פחות כסף, פחות לחמאס, פחות לחיזבאללה, פחות לג'יהאד האיסלאמי. אבל מה הערכות המודיעין אומרות כרגע, אדוני השר, האם החילופי שלטון כרגע בבית הלבן מהווים סכנה לביטחון ישראל? האם בסופו של דבר המטריה הביטחונית שהעניק לנו דונלד טראמפ כרגע צפויה להסתיים על פי הערכות שלכם? אנחנו נדע לעבוד מול כל ממשל, נתניהו הוכח את זה גם מול אובמה, אז נדע לעבוד גם מול ביידן, והעצה שהייתי נותן לביידן, שעוד 3 שעות ייכנס באופן רשמי לתפקידו כנשיא ארצות הברית. תבדוק מה קרה ב-12 שנים האחרונות. ב-4 שנים האחרונות ראינו אסרטיביות מול איראן, תחת טראמפ שהובילה הישגים. ב-8 שנים שקדמו לכך, בתקופת אובמה, שביידן כאמור היה סגנו, ראינו התבטלות מול איראן. וראינו שההתבטלות הזאת לא הובילה לשום הישג. ראינו את הסכם הגרעין שאולי שווה את הנייר שעליו הוא חתום. ולכן, ברגע שאתה פועל בצורה נחושה מול איראן, שאיראן מהווה את המקור מימון מספר 1 בעולם כיום לטרור, אתה מצליח להוביל להישגים מדיניים. שמחתי לשמוע את היועצים שלו שאומרים שהם מתכוונים לפעול יחד עם ישראל, ואנחנו מתכוונים לפעול עם ארצות הברית. אנחנו חולקים ערכים משותפים, אינטרסים משותפים, לא בכדי ארצות הברית היא בעלת בריתנו, כן. ואני מאמין שגם כאן אנחנו נדע לעשות את העבודה. השר לענייני מודיעין אלי כהן, תודה רבה, שוחחת איתנו, המשך צהריים טובים. תודה לכם. ועכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום וצהריים טובים לחבר הכנסת אוריאל בוסו משס. שלום וברכה וצהריים טובים. אז אנחנו רואים באמת איזושהי הפרת הנחיות לאחרונה במגזר החרדי, היא די נקודתית, חשוב לציין, היא לא רוחבית, חלקים מאוד גדולים באוכלוסייה החרדית שומרים על ההנחיות, אבל יש אזורים שהם בוחרים פחות לעשות כך. אתמול יושב ראש המפלגה שלך, אריה דרי, הגיב לכך בחריפות.
קודם כל, התמונות הללו לא נוחות לאף אחד ברור, בטח לא מהמגזר. וצריך לזכור, למשל, כשיש נגיד 250 תלמודי תורה בבני ברק ושתיים או שלוש תלמודי תורה, שבלי כל קשר לקורונה הם מנותקים מהמדינה או שלא מכירים בצורה כזאת או אחרת, ומפירים הנחיות, אלא אין ספק שהם מפירים הנחיות, בסוף לקחת תמונות כאלה ולהחתים את כל הציבור, אני חושב שזה עוול. השר אריה דרעי בלי מצמוץ כמובן בהתייעצות, והוא בהוראתו הישירה של נשיא מועצת חכמי התורה בנושא הנחיות, נתן אפילו סוג של ביקורת וגינוי לחתונה הזאת. דרך אגב, אני גם כן סקופ שאתמול יצא, האדמו"ר מקרצ'ינב בעצמו שיוצא בחתונה, שזה משפחה שלו, כשהוא יצא מהחתונה שלשום, הראו לו את ההודעה, את כביכול הביקורת של השר ידרי, והוא אמר, דרי צודק, שזה, אתה יודע, קצת נדיר, הם הבינו את הטעות שקרתה שם. אנחנו הראשונים, בפרט הציבור הספרדי ומועצת חכמי התורה, הרב דוד יוסף, שהוא חבר מועצת חכמי התורה, אמר, אנשים מסתובבים עם דם על הידיים. אלו אמירות מאוד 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 ברורות, ולצערנו... אנשים שמפרים הנחיות מבחינתך מסתובבים עם דם על הידיים? מה השאלה? זה הרב דוד יוסף אמר, שאנשים שמפירים הנחיות דם על הידיים. הרב דוד לאו, שהרב הראשי לישראל אמר, שאלו אותו... אתה מסכים עם האמירה הזאת? אני חושב שזה, לא, אני לא צריך להסכים לדעת גדולים, אבל הרב דוד לאו, שהוא הרב הראשי לישראל, נתן פסק הלכה, שאלו אותו, האם להתקשר ולהודיע למשטרה על הפרת הנחיות? הוא אמר שאדם כזה יש לו דין רודף, וזה מצווה, לא רק שמותר. אבל אני חושב שזה תפקידה של המשטרה. שאלת השאלה, אבל חבר הכנסת בוסו, האם ההנהגה החרדית לא קצת עושה לעצמה הנחות, ותוקפת או מבקרת מקרים אזוטריים כאלה קיצוניים כמו שראינו אתמול, אבל כשהדברים האלה קורים במיינסטרים, היא פחות מגנה. ההנהגה החרדית היא חלק מהנהגת מדינת ישראל. כשיש הפרות בבלפור, במוצאי שבת, מאות אנשים שמסתובבים סביב המזריקה, וזה תמונות שכולם ראו אותם, שאף אחד לא יכול להגיד לי... יש עוד תמונות שאני רוצה שנראה. ויש מסיבות ברמת גן, מסיבת אוזניות. בדיוק, אנחנו כרגע רואים אותם. תקלו, עשרות אם לא מאות צעירים שרוקדים, אבל אלו לא תמונות שמגיעים לכותרות. זה רמת גן סוף השבוע. ביקורת היא דווקא, חבר הכנסת בוסו, היא פנים חרדית, של חרדים שאומרים, הנבחרים גיבורים על מקרים של חתונות איזוטריות כאלה, אבל כשזה קורה בחצר האחורית שלהם, הם פחות מתבטאים. כולם אותו דבר מחויבים. ואתה יודע שאני בן למשפחת אבוחצירא, ואני לא צריך להגיד לך מה המשמעות אצלי, הילולה של רבי יעקב אבוחצירא לפני שבועיים, הילולה של בבא סאלי השבוע. כן, עוד הילולה התבטלה מחר גם. אבל אני בהילולה אחת לא השתתפתי כבן משפחה, אפילו משפחה קרובה של 10 אנשים, זו הוראתו הברורה של יושב ראש התנועה, וכך אנחנו צריכים לעשות הנחיות. הילדים שלי נמצאים חודשים, לומדים בבית, במרחב הקולי. אנחנו שומעים על הנחיות, כמו שאתם, אנחנו לא המשטרה של הציבור, אנחנו נותנים תורות, אנחנו לא כל יום צריכים לצאת ולהגיד, רבותיי, תשמרו על הנחיות, זה תפקידם של גורמי האכיפה. הציבור שומע ברובו המכריע, ולא רובו המכריע למעלה 95%. למה אתם לא מציבים תמונת מראה על המקרים של בלפור ועל המקרים של מה שקורה בחוף הים? זה תפקידה של התקשורת, והיא עושה פה דה-לגיטימציה לגבי הציבור שלנו, שזה לא נכון, וזה מה שכואב הלב, להחתים את הציבור כולו. לנושאים הפוליטיים אני רוצה כרגע לעבור איתך, פתחתם כנס בחירות מהמפלגות הראשונות, שם באופן מובהק אנחנו רואים תמונתו של דרעי, תמונתו של נתניהו, בעצם זה נראה כאילו הפכתם להיות מפלגת בת של הליכוד. לא מפלגת בת של הליכוד. אני חושב שדרי ותנועת ש"ס מעולם לא מצמצה ולא היססה. כששאלו אותם אלטרנטיבות, אנחנו לא אמרו למה, שאלו אותי למה מיהרתם להצעיר. אנחנו מעולם לא מצמצנו. החיבור של תנועת ש"ס עם הליכוד ועם נתניהו הוא לא חיבור סתם של עיוור ובלי שום מודעות. זה חיבור ערכי ונכון. זה מפלגה חברתית. בחודשים הקצרים שהיה לנו כאן ממשלת קופוזיציה, כחול לבן ניסו לעלות חוקים שהם בציפור נפשנו, והליכוד התגייס במלואו להפיל את החוקים הללו וסייעו לנו. לכן, היום תסתכל על המפלגות הנוספות, מפלגות האווירה שהתחברו, לקחו לך גם בנט וגם שר, חיבורים מכל מיני קצוות בדעות שונות. מחר תרצה להעלות איזה משהו, כל אחד יגיד אני עם דעותיי. מה מבחינת ערכים? ערכים יהודים, ערכים חברתיים, למען האמת, בשנה, שנתיים האחרונות פחות ראינו את ש"ס דוחפת לשם. אבל הליכוד ראה עין בעין כשרצו לפגוע לא מזמן בחוק של נושא הנישואין, בחוק השוויון, בחוקים של ההכרה. הליכוד ראה חוקים למען הלהט"ב, הליכוד העלים עין ונתן להם לעבור. הליכוד לא העלים עין, הליכוד התגייס למען הנושא הזה. אז איך הם עברו? כחול לבן, שהוא היה חלק מהקואליציה, הוא בנושא הזה נתן, ואתה ראית שזה לא התקדם. מתוך 36 ח"כים של הליכוד, כמה נכנסו להצביע נגד? לא, אבל יש קיזוזים. פחות ממחצית. הליכוד כהוראה של תנועה.
היה בנושא הזה חד וחלק כנגד וכולם הפילו. אבל אני חושב שזה לא, זה לא רק החוק היחיד. כל החוקים הללו, הליכוד היה לצד ש"ס בנושא הזה ולצד המפלגות החרדיות, ואנחנו נמשיך את החיבור הזה עם ראש הממשלה נתניהו בלי שום היסוסים, ואנחנו גם לא רק חושבים, אנחנו בטוחים שהוא יוביל את המחנה הימין האמיתי, לא המחובר מכל מיני דעות שונות, בשביל שמדינת ישראל תמשיך לצעוד הלאה, לטפל בדברים החברתיים, כשגם בתקופה הקשה הזאת, השר ידרי, עם ראש הממשלה נתניהו, הצליח להעביר את התקציב של 700 מיליון שקל, שכבר בימים הקרובים אנשים יתחילו לקבל כסף. מדובר במשפחות חד-הוריות, באנשים עולים, במפלגה, מהמגזר היהודי והלא יהודי, כולם יקבלו 150 אלף בתי אב, יקבלו כסף לבית. זה מגזר, זה דברים שהשר ידרי, כמפלגה חברתית היחידה שנשארה למפה, אגב. כמה כסף תקבל כל משפחה? זה תלוי במספר הנפשות שנמצא, זה יכול להגיע עד 2,400 שח למשפחה. חודש בחודשו, כסף לאוכל, לא לקנות בזה דברי חשמל, ולא לנסוע עם זה לדובאי. לכמה חודשים? זה אחד פעמי? לא, התוכנית למעשה היא שנתית, חודש בחודשו. כרגע מדובר על 700 מיליון שח שיספיק בערך שלושה חודשים. זה תוכנית של 4 מיליארד שח, שאני מאמין שהדבר הראשון שיעשו בתקציב אחרי שתקום ממשלה, ימשיכו להדק את התוכנית הזאת ולקיים אותה. מה מבחינתכם המטרות שלכם לקראת הבחירות הבאות? יש איזשהו חוק מסוים שתרצו לקדם, יש איזשהו עניין על הפרק שעליו תרצו להילחם, שהוא מבחינתכם יהיה הקו האדום בין לתמוך בכניסה לממשלה או לא? אני חושב שקודם כל הנושאים הערכיים שעמדו בפרק, שגם כנושא הגיור שנתקע ונעצר בשביל שלא יהיה התערבויות, וגיור צריך להיות גיור אחד של הרבנות הראשית לישראל. נושא הגיוס שנעצר לאחר שהייתה הסכמה עם משרד הביטחון בגלל שיקולים פוליטיים, אבל הכי חשוב זה הנושאים החברתיים שתנועת ש"ס תמשיך להוביל בדגל אמיתי, המוסריים והערכיים. אנחנו נמשיך להיות המזוזה של המדינה, כמו שהיינו עד עכשיו, יציבים, רסיסי מפלגות כרגע מתחברים ורבים. אנחנו נמשיך להיות באמת מפלגה יציבה, היחידה שנמצאת על המפה. צריך לזכור שיושב ראש התנועה המזרחי היחיד שנשאר על המפה, לצערנו, מדינת ישראל 2021, זה השר ידרי, שזה צריך לדלוק נורה אדומה לכל אחד ואחד. לאן באמת נעלם כל שיח השקופים, כל השיח של אפליה כנגד מזרחים? פעם ש"ס הייתה מדברת על זה בגלוי. כולם גיבורים בדיבורים, אבל היחידים שעושים וימשיכו להצעיד את הדגל החברתי והמזרחי זה תנועת ש"ס, בגאון ובעוז נמשיך לעשות את זה. חבר הכנסת אוריאל בוסו, תודה רבה, שוחחת איתנו. תודה לכם, צהריים טובים. ועכשיו אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחרי אנחנו נהיה כאן עם יהודה משי זהב, יושב ראש זקה, שאיבד לאחרונה את אמו מהקורונה, וזמן קצר לפני כן גם את אחיו. סיפור בהחלט לא פשוט, אל תלכו לשום מקום. זמן כנסת, תודה רבה שחזרתם אלינו. בעוד קצת יותר משעה, נשיא חדש לארצות הברית, ג'ו ביידן, ואנחנו כעת רואים שידור חי מוושינגטון, ורוצים להגיד שלום וצהריים טובים לרן בר יושפט, שלום. שלום, שלום. רן, אז נשיא חדש, נשיא דמוקרטי, גם רוב בסנאט צפוי להיות דמוקרטי, עד כמה לדעתך זה הולך להשפיע עלינו, על מדינת ישראל, הידידה הגדולה ביותר של ארצות הברית? אין ספק שזה ישפיע על המדיניות שלנו ועל האזור כולו, מכיוון שנדיר שיש כוח כל כך רב למפלגה אחת, בדרך כלל יש איזשהו איזון בין הקונגרס, בין הנשיא וכן הלאה. אני רק רוצה לומר ולהרגיע, ביידן עצמו הוא לא מישהו שהוא אנטי-ישראל, אפילו הייתי אומר שמאוד מאוד פרו-ישראלי, אבל ביחד עם ביידן אנחנו מקבלים את הנדוניה של כל מיני קבוצות בתוך המפלגה הדמוקרטית, שהן בצורה ברורה ובוטה, לא רק שהם אנטי-ישראלים, אני אפילו אומר חלקם נגועים באנטישמיות, ואני חושב שתהיה לזה השלכה על ישראל, לא ברמה של חוסר שיתוף פעולה צבאי או משהו כזה, אבל בהחלט זה יכול לפגוע, והנקודה העיקרית היא כמובן תהיה הסכם הגרעין של איראן. מה המהלכים המיידיים שאנחנו צפויים בעצם לראות תחת ממשל ביידן? תראה, הדבר הראשון שביידן הולך לעשות, והוא כבר הצהיר על זה, זה לטפל בכלכלה. הכלכלה בארצות הברית בבעיה, כמו רוב העולם, בגלל מגפת הקורונה. ולכן אנחנו כמובן רואים את עצמנו בתור סוגיה מאוד חשובה, וזה נכון שישראל היא סוגיה חשובה במערכת הבחירות האמריקאית, אבל יש להם עוד עיסוקים. והעיסוקים הראשונים של ביידן זה נושא הכלכלה הפנים-אמריקאית. בנוסף, אמריקה במצב
לא טוב מבחינת השיח בחברה, קצת דומה למה שקורה בישראל, אבל הרבה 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 יותר מורגש וחמור. גם האירועים שאנחנו היינו עדים אליהם בשבוע שעבר, התפרצות אלימה של קבוצות לתוך גבעת הקפיטול, ואנחנו רוצים לראות איך אפשר להרגיע את הרוחות. ואני מאמין שבזה ביידן הולך להתעסק בתקופה הקרובה. זאת אומרת הוא ינסה לעשות מעין איחוד שסעים בעם האמריקאי. כן, אני מאחל לו המון בהצלחה, אני לא בטוח שהדרך הטובה לעשות את האיחוד הזה זה לומר הצד השני לא בסדר, אבל נאחל להם באמת בהצלחה מכל הלב. אני כן אומר שיש מקומות שבהם אפשר לראות את ההשפעה כלפי ישראל בצורה ישירה. דוגמה, שדונלד טראמפ מינה את ניקי היילי להיות שגרירה באום, זה השפיע עלינו. זה השפיע עלינו ברמה הכלכלית, זה השפיע עלינו ברמה הביטחונית, ממש יש אצלי השלכות שהאזרחים בישראל לא יודעים, אבל הארנק שלהם הושפע מזה שניקי הייתה באום. והמינויים שביידן כרגע מנסה לקדם, אני לא בטוח שכולם יהיו כל כך לטובתנו, ובזה באמת האזרח הישראלי ירגיש את זה. אז התמונה הפוליטית פלוס מינוס, אתה יודע, אנחנו ככה מבינים מה היא הולכת להיות, אבל מה קורה בחצי העם האמריקאי שהצביע למפלגה הרפובליקנית, שהוא קצת נראה כמו מוכה אלם אחרי האירוע הפריצה לגבעת הקפיטול? לאן הולכת כל העוצמה הציבורית הזאת, התמיכה הציבורית הזאת, שגם אנחנו רואים שהיא מושתקת כרגע? אוקיי, אז אני אומר שלפחות ממה שאני יודע נכון להיום, יש שמועות שטראמפ אולי הולך לנסות להקים מפלגה עצמאית. עכשיו, לאורך ההיסטוריה, זה לא שלא היו מפלגות עצמאיות ומתמודדים עצמאיים, ויש ליברטריאנים ויש ירוקים, אבל בגדול שתי המפלגות ששולטות בצורה בלתי מעוררת, זה המפלגה הדמוקרטית והמפלגה הרפובליקנית. בתוך המפלגה הרפובליקנית יש קרעים, יש אנשים שאומרים שהם הולכים עם טראמפ, ויש אנשים שאומרים, לא, אנחנו הולכים עם המפלגה הרפובליקנית. אני חושב שזה מוקדם מדי לדעת האם הפיצול שלו במפלגה הרפובליקנית יהיה כל כך חזק. ויש כאן נקודה חשובה, מכיוון שאחד הדברים הגדולים בארצות הברית, בעיניי לפחות, זה הקיבוץ של כללי המשחק. והרפובליקנים הם ידועים בכך שהם מקבלים את כללי ההכרעה גם כשזה לא לטובתם. ברגע שטראמפ אומר, חבר'ה, היה כאן מעשה של רמאות, והבחירות האלה הן בחירות שמזויפות וכן הלאה, זה מציס את השטח. אפשר לומר בצדק, צריך לזכור שיש עשרות מיליוני אמריקאים שמאמינים שגנבו להם את הבחירות, והם לא יעברו על זה בשקט, אבל מה יהיה בעתיד? אנחנו צריך לחכות ולראות. אני חושב שככל שיהיה יותר תמיכה של טראמפ היום, ככה הסיכוי של הרפובליקנים לנצח ב-2024 דווקא יהיה קטן יותר. רן, אנחנו ראינו הפעם התערבות ממש בוטה כבר של כלי התקשורת וגם של המדיה החברתית. אני לא זוכר תקדים כזה, בטח לא במדינה מערבית ודמוקרטית. עד כמה לדבר הזה יש השפעה עכשיו בקרב אזרחי ארצות הברית? תראה, הדבר הראשון שאני יכול לראות שקורה, זה פשוט עזיבה המונית של אנשים את הרשתות החברתיות, בעיקר טוויטר ופייסבוק, ואפשר לראות את זה במניות שלהם, המניות של שתי החברות האלה בצניחה. אבל יש להם מספיק לקוחות, מה שנקרא. מה שכן, באמת יש איזושהי צביעות, הייתי אומר, בכך שהחליטו שהאמירות של הנשיא טראמפ, בכל זאת נשיא המעצמה הגדולה ביותר בעולם, הן לא בסדר, הן מה שהם קוראים לו פייק ניוז, חדשות כזב, ולכן החליטו להסיר אותו לחלוטין, אבל רודנים כמו ארדואן מטורקיה וחמינאים מאיראן, הם בסדר, למרות שהם מטיפים לרצח עם, כן, הם מבקשים להשמיד את ישראל ואומרים את זה בצורה גלויה, את זה טוויטר מרשים להשאיר, החשות של השואה גם כן מאפשרים להשאיר, אבל דעות ימניות הם מורידים. אגב, טראמפ הוא לא היחיד שנפגע מזה. גם גופים שמרניים כמו פרגר יוניברסיטי, כל מיני גופים שרוצים לקדם תפיסות עולם של שוק חופשי, של ביטחון אמריקאי, של הכרת הטוב בכך שחיים בארצות הברית, משתיקים אותם, מצנזרים את זה גם ביוטיוב, גם בטוויטר, גם בפייסבוק, אבל אני חושב שהשוק החופשי יעשה את שלו, ופשוט יהיו פלטפורמות אחרות שאמרו, אנחנו לא משחקים בכללים האלה. יותר מזה, וזו נקודה משפטית, אני חושב, מאוד מעניינת. הרעיון של פייסבוק, למשל, הם אומרים, אנחנו לא מקדמים את התוכן. מי מקדם את התוכן? המשתמשים עצמם. פייסבוק לא יוצקת תוכן לתוך הפלטפורמה, ולכן היא נהנית מההגנה שאם צד אחד אומר דברים ממש מזוויים, פייסבוק אומרים, זה לא אנחנו, זה אותו משתמש. ברגע שפייסבוק מתערבת בתוכן, ואומרת איזה תוכן לגיטימי ואיזה תוכן לא,
היא שומטת את הקרקע של, של ההגנה המשפטית שיש לה כלפי התוכן. זאת אומרת, היא כבר מגרבת בתוכן עצמו, ולכן היא עצמה יכולה להיות גוף שאפשר לצבוע אותו. כן. עורך הדין רן בר שפט, תודה רבה ששוחחת איתנו. המשך יום טוב. תודה רבה, ערב נעים. כן, ועכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום לכתב הבריאות של ישראל היום, רן רזניק, שלום. אהלן, ערב טוב. אז אומנם יום עצוב מאוד, שיא שלילי נשבר במדינת ישראל, כ-100 נפטרים, נוסף על פער בנתונים, מה שהזניק אותנו לאזור כ-4,200 נפטרים בישראל. אתה עם התמונה הכוללת. כן. התמונה הכוללת היא המשך של יותר מ-8,000, בין 8,000 ל-10,000 מאומתים חדשים ביום, 2,000 חולים בבתי החולים בישראל, 1,300 במצב קשה וקריטי, מתוכם כמעט 300 מונשמים, וכמו שאמרת, עשרות מתים מקורונה ביום, וביום האחרון, בגלל שמשרד הבריאות קיבל דיווח על הרבה מאוד חולים שלאו דווקא מתו ביום האחרון, אלא בתקופה האחרונה, סי בעדכון מספרי המתים, ואנחנו בהתפרצות קשה מאוד, מדאיגה מאוד של המגפה. כן, בסופו של דבר אנחנו גם משוחחים עם בכירים במשרד הבריאות, שאומרים לנו שזה שאנחנו לא רואים בלימה בתחלואה, אלא רואים איזושהי התגברות איטית שלה, זה בגלל שאנחנו בסגר, ואם לא היינו בסגר היינו רואים חוסר שליטה יוצא דופן, בגלל שבעיקר מה שנקרא המוטציה הבריטית ושאר המוטציות פגעו במדינת ישראל, וזה כבר לא הסיפור של תחילת הקורונה. זה קורונה שהיא הרבה יותר מדבקת, אלימה, שפוגעת גם באוכלוסייה כן. צעירה. נכון. היא עוד הרבה יותר, כמו שאמרת, מדבקת, הרבה יותר קטלנית, הרבה יותר גם פוגעת באוכלוסייה צעירה, כמו שראינו, גם בנשים צעירות שהן בהיריון או לקראת לידה, ועשר כאלה מאושפזות כרגע בבתי חולים בישראל. אני רק רוצה להזכיר שהקורונה פגעה בצעירים, כולל פגעה קשה מאוד בצעירים, גם בגל הראשון וגם בגל השני, רק עכשיו ביתר סט ובצורה עוד הרבה יותר נרחבת וקשה. לגבי האמירות של בכירי משרד הבריאות, כאילו כבר עכשיו רואים את התוצאות של הסגר, אז זה נכון, אבל רואים את זה לאט מאוד, והייתי נזהר, מלחשוב במקום הבכירים, או במקומנו אם תרצה, שהסגר כבר משפיע, הוא עוד לא משפיע, ואני חושב שהקבינט, אם אתה כבר נכנס לזה, הקבינט היה צריך להחליט על לפחות עוד שבועיים של סגר, החל ממחר ולא עוד לעשרה ימים, ובכלל מצבנו כעת בישראל, למרות מבצע החיסונים הטוב, הגדול, המקיף, היעיל, ממש ברמה העולמית, למרות המבצע הזה, מצבנו קשה מאוד. רן, בסופו של דבר, כל איש מקצוע שאומר, אם נשים את כל הפוליטיקה בצד, אין סיכוי שמדינת ישראל באמת תוכל לצאת באחריות ובראש שקט מהסגר גם בעוד שבועיים. אנחנו הגענו להתפרצות מאוד מאוד קשה, שברגע שנשחרר אותה, המספרים הם יהיו פי כמה ממה שאנחנו רגילים נכון. עד כה. אז באמת, מה התוכנית כרגע של מערכת הבריאות שעושה רושם שמיום ליום מאבדת לגיטימציה להשאיר את מדינת ישראל בסגר? אוקיי, אז התשובה היא כפולה, ושני החלקים שלה הם לא כאלה מעודדים. ראשית, אני לא ראיתי עד עכשיו שום תוכנית שפורסמה של משרד הבריאות. בכלל, תחשוב, איזה נתונים יש של משרד הבריאות ליציאה מהסגר? שום נתון באופן מכוון משרד הבריאות לא פרסם למתי צריך לצאת ואיך מהסגר מבחינת חולים קשים, מאומתים, ה-R המפורסם, המספר שקובע, את היקף התפרצות המגפה וכולי, אין נתונים כאלה. יותר חמור מזה, אין גם תוכנית שפורסמה ונתונים שמראים איך לצאת מהסגר. ואני מזכיר לך, כדי לחזק את הדאגות שלך והדאגות המוצדקות שלך, כשיצאנו מהסגר הראשון והשני, כל אחד בנפרד, גם מהראשון גם מהשני, משרד הבריאות ניסה להזהיר שחייבים לצאת בצורה שקולה, בצורה מדודה, בצורה זהירה, בצורה הדרגתית מאוד, בלי שחצנות, אבל זה לא קרה. יצאו בצורה... כן. רן, יצאו בצורה, אני סליחה על הביטוי, שחצנית.
אז זהו, וזה מביא אותי לשאלה הבאה, רנד, וגם עם הרזומה הארוך שלך בתחום הבריאות. עושה רושם שמשרד הבריאות, קודם כל, מה הציון שאתה מעניק למשרד הבריאות כמשרד בטיפול בקורונה, ושתיים, עושה הרושם שאיכשהו פקידי משרד הבריאות, גם אם הם לא בדיוק מצליחים לייצר תוצאות טובות, הם לא סופגים את הביקורת, אלא רק הפוליטיקאים סופגים אותה. אוקיי, קודם כל לגבי הציון, זה קצת תלוי באיזה תחום, אבל אני חושב שאם לדעתי הציון בגל הראשון לראשי משרד הבריאות, אני לאו דווקא מתכוון, אוקיי, לשר הבריאות או סגן שר הבריאות ליצמן, אבל לראשי משרד הבריאות... פקידות, היה פקידות. ציון, האם הציון הציון לפקידות היה, אני חושב, בגל הראשון ציון טוב מאוד, הציון הזה הלך וירד, ועכשיו הוא ציון, עכשיו הציון הזה הוא גרוע, ואני לא יודע, אתה מתעקש שאני אגיד על הפקידות ובצדק, אבל למשל, למשרד הבריאות יש גם שר. האם שמעת את השר, אני שואל אותך, האם שמעת את שר הבריאות, יולי אדלשטיין, מדבר בשבועות האחרונים על המתים, על עשרות מתים ישראלים שמתים כאן? האם שמעת את שר הבריאות הישראלי מגיע למחלקות קורונה, גם כדי לעודד משפחות אבלות עם הטרגדיות המשפחתיות, עשרות טרגדיות ביום? האם שמעת אותו? האם ראית אותו? אז, לא ראית אותו. אז אני מודה שלא, לא כל כך, אבל ולכן זה כאילו, תראה, לא יש, שני הישגים שקרו בקורונה. אחד זה החיסונים, okay. נתניהו, הברקה חוץ מערכתית, ושתיים, זה הדרכון הירוק, שככה יאפשר לנו לנהל את החיים מיד אחרי זה, השר אלי כהן שבא מעולם היזמות והעסקים. ופקידות משרד הבריאות, לפחות עד כה, אני לא שמעתי על שום איזושהי יצירתיות במהלך העבודה שלהם. אוקיי, קודם כל, לגבי הדרכון הירוק, תרשה לי להיות קצת ספקן עד כמה הדרכון הזה, שאולי הוא גישה מצוינת ונכונה, אני מקווה שהיא תצליח, עד כמה הוא באמת יחלץ אותנו מהקורונה, הדרכון הירוק. אני הרבה הרבה יותר סקפטי וספקן לגבי ההצלחה של הדרכון הירוק לחלץ אותנו מהמגפה. ולגבי החיסונים, אי אפשר לקחת מנתניהו, מראש הממשלה נתניהו, את ההצלחה שלו בהבאת, בהבאת כמות אדירה של חיסונים, כן. בקנה מידה עולמי, בהשוואה לכל מדינות תבל, נכון? אבל אתה יודע, אני חייב להיות קצת קונטרה למה שאתה אומר. נתניהו לא המציא את החיסונים, נכון? זה חברות תרופות בארצות הברית המציאו אותן, את החיסונים, כן. והוא דאג, וזה מצוין שהוא עשה את זה. כן. מגיע לו שפו עסקה, גדול. עסקה טובה ומוצלחת שכולנו נהנים ממנה. רן רזני, כתב בריאות של ישראל היום, תודה רבה והמשך יום טוב. וכעת מהקורונה אנחנו רוצים לעבור לנפגעי הפן הכלכלי של כל מה שהביא המשבר איתו, ורוצים להגיד שלום וצהריים טובים לארז צדוק, הפרשן הכלכלי של ערוץ 20. כן, צהריים טובים עליו. אז ארז, תופעה חדשה או רעיון חדש ומעט תמוע, רוצים לתת דמי אבטלה גם לאנשים שחזרו לעבוד, העיקר שיחזרו לעבוד, האם נכון? תראה, צריך להתחיל לעודד את החזרה לעבודה במשק עכשיו בעקבות החיסונים ואולי חזרה לפעילות, מנסים למצוא כל מיני אלמנטים לעודד את העובדים לחזרה לעבודה. אני מזכיר לך, הלל, היו המון ביקורות על הנושא של חל"ת ודמי חל"ת ואבטלה עד יוני 2021 מצד אחד. מצד שני, זאת הייתה הדרך הטובה ביותר לתת לאנשים כסף עכשיו ומהר, ולהציל הרבה מאוד אנשים ממש מקריסה כלכלית, ובאמת, אתה יודע, אפילו ברמה של התאבדויות וכאלה. כרגע צריך למצוא את הדרך לתת לאנשים מצד אחד, להמשיך להם את הזרים המזומנים, לתת להם את הכסף שהם צריכים כדי להתקיים מצד אחד, מצד שני, להחזיר אותם לעבודה. כן, אבל ארז, האם זה נכון או לא? קטונתי, כן. להבין בכלכלה, אבל ממה שאני רואה כרגע וממה שאנחנו מכירים, הרבה מאוד מהדור הצעיר פשוט משתלם לו להישאר בבית. מדינת ישראל הבטיחה עד סוף יוני 21 דמי אבטלה לכולם, ועכשיו היא גם אומרת שמי שיחזור לעבוד היא תמשיך לתת לו אבטלה. אז למעשה הבן אדם הצעיר שיושב כרגע בבית אומר, אני אלך לחל"ת, אני אלך לאבטלה. ומדובר פה בהתנהלות סוציאליסטית מובהקת.
אני לא מדבר במונחי סוציאליזם וקפיטליזם בקורונה. בקורונה צריך לשים את המונחים האלה רגע בצד, להבין שאנחנו במשבר, ותראה, מצד אחד טראמפ הדפיס טריליונים, קרוב ל-4 טריליון דולר, כולל התוכנית האחרונה שאושרה בסנאט, וביידן הולך להמשיך ולהדפיס עוד טריליונים. גם הקפיטליסט טראמפ וגם הסוציאליסט ביידן, שניהם עובדים באותה שיטה בקורונה, לכן השוק עלה גם עם טראמפ ועולה גם עם ביידן. שוק ההון האמריקאי, אני מתכוון. אותו דבר פה, בוא נשים רגע את המונחים האלה בצד, כי אנחנו מדברים באמת על התנהלות במשבר. עכשיו, האם זה נכון או לא, אנחנו נדע בהמשך. כרגע, שוב, צריך להבין, במבחן התוצאה, מדינת ישראל נמצאת במקומות הטובים בעולם, בהתנהלות הכלכלית ובתוצאות הכלכליות. עכשיו, אני מניח שבאוצר אומרים לעצמם, אוקיי, צריך להמשיך להזרים את הכסף לאנשים, הם צריכים להמשיך לצרוך, צריך להמשיך לקיים את הכלכלה, ועם זה לעודד חזרה לעבודה. איך עושים את שני אלה ביחד? יכול להיות שבדרך הזאת, ותיקח עוד דבר אחד בחשבון, אנחנו ראינו שבסגר הראשון 80% מהמשק עבד במונחי תל"ג, בסגר השני 88%, וביניהם 95%, הכנסות המסים ירדו באחוזים בודדים, כל זה מאפשר הלל לתת היום כסף גם לאנשים כדי שיתקיימו וגם לאלה שיחזרו מעבודה. ואת יודע מה? יכול להיות שאם לא היינו נותנים את, אם לא היו נותנים את הכסף הזה בהתחלה, ומצד אחד יותר אנשים קצת היו הולכים לעבוד, אבל מצד שני היו הרבה יותר התאבדויות וקריסות כלכליות של משפחות, אני לא חושב שהיינו יותר מרוצים מהמצב. ללא ספק. אז במבחן התוצאה אנחנו באמת בסדר גמור. אני מקווה שגם הצעד הזה יוכיח את עצמו כצעד נכון. צריך להבין, אנשים פה בצרות, הם צריכים להתקיים, גם אם הולך קצת כסף לאנשים שאולי פחות צריכים, זה המחיר כדי שילך כסף לאנשים שממש זקוקים. ארץ צדוק, הפרשן הכלכלי של ערוץ 20, תודה רבה לך. תודה רבה. ארי, אני רוצה לעבור איתך לנושא הבא. ההתיישבות הצעירה שובתת רעב, מעל, ממול למשרד ראש הממשלה. הנושא הזה, להערכתי, לא מקבל מספיק במה, בטח לא במקומות מסוימים. שביתת רעב שהצטרף אליה חבר כנסת מהליכוד, שלמעשה, אפשר להגיד, סוג של קורא תיגר על החלטות של מפלגת השלטון. שמעת על הדבר הזה? תראה, אין ספק שזה סיפור לא מסופר מספיק, למרות שאנחנו מדברים פה על סוגיה שבוערת בלב נושא עניין ההתיישבות של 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 אתה יודע של מחנה הימין כולו. אנחנו לא מדברים אפילו על, אתה יודע, מפלגה כזאת או אחרת בתוך מחנה הימין. שאלה טובה, זאת אומרת, אתה יודע איך בעצם דבר כזה, סיפור כזה, לא מתרומם יותר מדי, אבל אני חושב שההצטרפות, הנה, של דוגמה של אותו חק מהליכוד שעכשיו גם הצטרף לתוך שביתת הרעב הזאת, היא משהו שמתחיל לייצר את הלחץ על נתניהו. עכשיו, בסופו של דבר, אני לא רואה בזה, זאת אומרת, איזושהי אמירה נגד נתניהו, אלא כמו שמה שראינו, היינו מדברים פעם, רצינו מפלגות שיאגפו את נתניהו מימין, כדי שמה שנקרא, הוא ישווק החוצה את הלחץ שיש מבין בית, משחק הלחץ המוכר של מנהיגים, ולכן אתה יודע, נכון, אמרת שזה עוד לא מתרומם, אבל הנה, הצטרפות שלך לליכוד היא בהחלט עוד משהו שידחוף את זה קדימה. אז באמת, אנחנו עכשיו נמצאים, מה שנקרא, בדוחק השעה, בכדי באמת לאפשר ולאשר להם משהו שלהבנתנו גם גורמים במרכז שמאל, בטח אם זה בני גנץ, שמדבר הרבה עם מנהיגי ישע, הם למעשה באמת מנסים, באמת ובתמים, לגייס לטובת האנשים שגרים שם חשמל ומים. איך הגענו לאבסורד הזה שאנשים שובתים רעב בשביל חשמל ומים בבית? טוב, תראה, אנחנו מדברים על אבסורד שהוא לא התחיל היום. זה אבסורד של בעצם, זה אבסורד של, של, של מה שאנחנו מדברים על המאבק הגדול. מי שולט? האם זה המערכות, אם זה בתי משפט, האם זה פקידים, האם זה כל הדבר הזה, או שבעצם ההיגיון והמערכת החוק, זאת אומרת, הכנסת. אז אנחנו, ההתיישבות הצעירה היא עוד סיפור בקצה של שרשרת אירועים כאלה שקורה, ודווקא עכשיו ייתכן שהנחישות הזאת אולי של המאבק הזה עם מערכת הבחירות אולי יוביל לתוצאה. כן, אז בדיוק עכשיו איתנו על קו הטלפון חבר הכנסת ניסים וטורי, שהצטרף אתמול לשביתת הרעב כאות הזדהות עם האנשים שמוחים מההתיישבות הצעירה. צהריים טובים. צהריים טובים. קודם כל, איך אתה מרגיש? מה נשמע?
אני בסדר, קצת חלש, אבל אני אשרוד, אני מאמין. כן, חשוב לציין... חשוב לציין, חבר הכנסת וטורי, שאתה מושתל כליה, ועבורך הצום זה לא דבר שהוא פשוט. נכון, מנסים למצוא את הדרך. אני עכשיו בדרך לצפון להיבדק, הרופא שלי כועס עליי קצת, אבל תשמע, מדובר בנושא מאוד חשוב. אני חושב שארץ ישראל חשובה, ופה המאבק הוא על ארץ ישראל, ולא דווקא על... אמנם מדובר בהתיישבות צעירה, זה חשוב מאוד, אבל אם אנחנו נוותר כאן, אנחנו נוותר בשאר חלקים בארץ ישראל. בנושא הפוליטי אני רוצה לומר, שמעתי את השיחה שלכם הרגע, תראה, הרעיון הוא של מפלגת שלטון כזאת כמו הליכוד, אנחנו רואים, אין צורך במפלגות מימין לליכוד, כאשר יש בליכוד נציגות גם להתיישבות, יש שם יותר ימין, פחות ימין, הכל זה הבית בליכוד, מותר למחות, מותר גם כן להגיד את דעתנו, המפלגה מאוד פתוחה, ונתניהו גם כן קשוב לנו. כן, בסופו של דבר, אבל נתניהו וגם שרי הממשלה, ביכולתם להשפיע, הוא משוחח איתך בימים האחרונים, הוא מנסה להניע אותך משביתת הרב, הוא נותן איזושהי הבטחה דרכך שהוא יפעל למען, שבאמת יעבירו את המשאבים. בסופו של דבר, מדינת ישראל רוצה לדאוג לחשמל ומים ביישובים הללו, היא יכולה לעשות את זה תוך ימים. אתמול, כן, קיבלתי כמה טלפונים מהכיוון. אני לא אפרט יותר מדי, אבל תשמע, הרעיון הוא, כמו שאתמול שמענו גם בישיבת הממשלה, נתניהו בעד, הוא ניסה להעביר את זה. הלחץ צריך להיות גם כן לכיוון בני גנץ, אבל אתה יודע, בצד שלו אין מי, כל כך מפלגה או מי שילחץ עליו, הוא שומע ליועצים שלו, יועץ אחד אומר ככה, יועץ אחר אומר ככה. צריך ללחוץ על המערכת כולה. זה צריך להיות חשוב לכל יהודי בארץ ישראל, גם אם זה גנץ, כחול לבן, אני מאמין, ככה הם אמרו, ישראל לפני הכל, זאת ישראל. כן, ברשותך, חבר הכנסת וטורי, אני כן רוצה לחזור למצב הבריאותי. אנחנו ראינו שם את אחד ממובילי המחאה קורס ומתאשפז, וגם את ראש מועצה אזורית שומרון יוסי דגן, גם איבד את ההכרה וקרס לאחר מספר ימים. לפי מה שאני מבין ומכיר, אתה אדם שאסור לו לצום, אתה לא פוחד מפגיעה חמורה במצב הבריאותי שלך? תראה, אנחנו הפריטים, הבודדים, אנחנו מרכיבים ביחד את עם ישראל. אני חושב שאולי זה, לא שומעים את זה הרבה היום, אבל ארץ ישראל מאוד חשובה, זאת אני חלק קטן בכל המערכת. אני אדאג לעצמי, אני אעשה את השביתת רב כמו שדורשים, כמו שהרופאים מאשרים. אני כרגע בדרך לרופא, בוא נראה מה הוא אומר. כן. אבל אז... כן, הרעיון הוא, אני מאוד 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 נחוש בקטע הזה, לבוא ולהגיד את האמרה הזאת של ההתיישבות הצעירה, צריך להסדיר אותה, זה חשוב מאוד, כן. אסור לנו לוותר על זה. נאחל לך קודם כל רפואה שלמה, ובעיקר בהצלחה לכלל המוחים. שמי ייתן ויהיה להם חשמל ומים. תודה רבה, חבר הכנסת ניסים וטורי. אנחנו יוצאים כעת להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה אנחנו מחכים לכם כאן בזמן כנסת. אל תלכו לשום מקום. זמן כנסת, תודה רבה שחזרתם אלינו. במסגרת האכיפה של משטרת ישראל, אנחנו ראינו אירועים אלימים לא אחת, שוטרי משטרת ישראל הותקפו, בין אם זה באבנים, בין אם זה באלימות פיזית אחרת, ואיתנו כעת נמצא כתבנו מוטי קסטל. מוטי, שלום. שלום הלל, נכון, כמו שאמרת, משטרת ישראל אוכפת קורונה. הבוקר הגיעו השוטרים לשכונת עזרת תורה בירושלים, לתלמוד תורה של חסידות סאטמר הקיצונית, חסידות שלא מכירה במדינה, שם המשיכו לנהל שגרה רגילה לחלוטין. השוטרים הגיעו למקום במטרה לאכוף את ההנחיות, הם הותקפו, השוטרים קיבלו אבנים, שוטר אחד נפצע בראשו מאבן שנזרקה לעבר הניידת שבה הוא נסע. השוטרים עצרו 17 חשודים בהפרות סדר ועבירות על חוקי הקורונה. אתמול המשטרה מגיעה לרמת שלמה לבית ספר שהוסב לאולם אירועים, במקום הייתה חתונה. כשהשוטרים מגיעים, חלק מהקהל מתפזר, אבל השוטרים רואים במקום שולחנות ארוחים, היו שם הרבה אנשים, 21 אנשים שהפרו את התקנות נכנסו,
אירוע דומה היה גם באשקלון, אתמול גם חתונה המונית, המשטרה מפזרת את ההתקהלות הזו ונותנת כנסות. כן. בכלל ביממה האחרונה המשטרה חילקה כ-2,981 דוחות, רובם על אנשים שהפרו את התקנות ויצאו מהבתים למטרה אסורה, 800 דוחות בערך היו על אי חבישת מסכות כנדרש, והמשטרה באמת נראה שהיא לוקחת את זה גם בריכוזים החרדיים, בכל מיני חסידויות שעד אתה עשו ככל שעולה על רוחם, והמשטרה קצת אלי מעין, נראה שכרגע כן. המשטרה נכנסת במקומות האלה ומתחילה לחוף את הקורונה הרבה הרבה יותר ברצינות. מוטי קסטל, כתב ערוץ 20, תודה רבה. וכעת אנחנו רוצים להגיד שלום וצהריים טובים ליושב ראש זקה, יהודה משי זהב, שלום. שלום וברכה. ראשית, אנחנו רוצים למסור לך את תנחומנו, משתתפים בצערך. אתה איבדת את אמך ממחלת הקורונה וגם את אח שלך לפני כחודש. כן, תודה לכם. עוברים עליך ימים לא קלים, ואתה אתמול בכאב הגדול שלך בחרת להתבטא כנגד אנשים שמפרים הנחיות ומזלזלים במחלת הקורונה. כן, כי כל מה שקורה פה זה פשוט עזוי, לא יודע את המילה הנכונה להגיד, כל מה שאתה רואה פה במגזר. ואתה אומר, מה, האנשים פה, המנהיגים חיים פה בפלנטה אחרת, על פלנטה אחרת, אתה עומד, אתה רק לראות את לוחות המודעות של מודעות האבל בשכונות החרדיות, כמו סרט נע, כל שתיים שמות חדשים, כל שתיים הדבק עוד לא הספיק להתייבש, כבר יש מודעות חדשות. אין חצר, בית, קהילה, מגזר, חסידות, שאין שמה אנשים שנפטרו מקורונה. מה, הם לא רואים את זה? הם לא יודעים את זה? הרי הם יודעים, הרי הם פה, הרי זה לא ויכוח מדעי או איזה מתמטיקה קשה. הרי אם אני לוקח עכשיו לורד אדום, צובע למישהו על היד, זה יהיה לו פס אדום, נכון? הרי זה ברור, כל מי שנגוע בווירוס ונוגע במישהו אחר, הוא מדבק אותו. וזה ברור שכל מי שנדבק, יש חשש שזה יכול להידרדר למוות. הם לא יודעים את זה, הם לא רואים את זה. אז יהודה, מה הסיבה שהרבנים שמקדשים את החיים, שמקדשים את העבודה החשובה שלכם בזקה, הם הפעם למעשה, לא כולם כמובן, לא נותנים הוראה חד משמעית לציבור שלהם, תחדלו מלימודים בחיידרים, תחדלו מחתונות המוניות, תחדלו מכינוסים. מה מונע מהם לתת את ההנחיה הזאת לציבור שמקשיב להם? לא מונע שום דבר, אתם לא עושים את זה. יש פה ליקוי מאורות כללי, איזשהו עיוורון, כמו במצרים, על המנהיגים. מצד אחד אתה רואה, מחנכים אותנו, את הילדים, פיקוח נפש, דוחה את הכל, לא תעמוד על דם רעך, ואהבת על רעך כמוך. מצד שני אומרים לילדים, השוטרים מגיעים, תברחו מצד השני, בואו נעבוד עליהם, בואו נשקר עליהם. זה בדיוק, תוקפים את השוטרים, זה בדיוק כמי שהולך לרופא ויתקוף אותו. מה, השוטרים באים להזיק לך, באים הרי לשמור עליך. הרי אתה יודע, אני יצא לי הרבה מאוד להסתובב עכשיו בבתי חולים, בלי קשר לאמא שלי עליה השלום. ואני אומר, רק לעמוד במסדרונות, בבתי החולים, במסדרונות, לפני שנכנסים למחלקת הקורונה, לראות את המשפחות שיושבות שם ודואגים לשלום יקירם. כמה כאב, כמה תפילות, כמה דמעות יש שם, אתה יודע, מסתובב במחלקות קורונה. אנשים לא יודעים את זה. רק לשמוע את הזעקות, אתה מסתובב שם, אתה שומע זעקות של המאושפזים, מים, מים, שירותים, אחות, החיות קורסות תחת נטל עבדת, תחת עבדת הקודש שהם עושים. אנשים נפטרים שם אחד אחרי השני. כן. אני עומד בקומה חמישית בהדסה, אני מסתכל למטה, אני רואה אמבולנס נכנס, אמבולנס נכנס, עוד חולה כן. קורונה ומוצאים עוד נפטר. יהודה משי זהב, יושב ראש זק, אנחנו חייבים לסיים, אבל שוב, רוצים באמת למסור שאנחנו משתתפים בצערך, שלא תדע עוד צער. שר כוח לכל המתנדבים של זקה שבימים אלה מסייעים במשבר הקורונה לא מעט. תודה. תודה רבה. זמן כנסת, אנחנו סיימנו עד כאן. ארי גלר, תודה רבה שליווית אותי במשדר הזה. ולכם, תודה רבה שצפיתם. עד כאן.